יאללה שקט, בהצלחה. נו אני, זה לא יוצא. שקט, חבט את המחשב. כן, זהו. אני לא רוצה לחבוט אותו ככה. טוב, אני אחבט. אני לא רוצה לחבוט אותו ככה. שקט, חבט את המחשב, יא דפוק. זה יישרף. מה יישרף? הכרטיס מסך יישרף. מה זה דפוק? לא תקנת אותו. יקבל מתח יזי. איזה מפגר, לא... אה, אוקיי. אני מדמיין, אני נשק למושך את הכרטיס מסך. זה לא יעשה. וואי, אתה הייתי עוד גמור.